שלום וברוכים הבאים לקרלינק. אחת התכונות החשובות ביותר של אפליקציית קרלינק במסגרת הסיין האישי שלה הוא האפשרות שלכם להתחבר לנותן השירותים שלכם ולקבל בצורה חכמה ופשוטה את כל השירותים שהוא מציע. כיצד עושים זאת? בצורה מאוד פשוטה. לוחצים על מקש 3 נקודות הימיני, על העיפרון להגדרות הרכב ומקישים את קוד בין 5 ספרות שניתן לכם מנותן השירותים. באותו רגע המערכת תזהה את נותן השירותים שלכם, לוחצים על שמור, והנה לכם פאנל ניהולי להתקשרות חכמה עם נותן השירותים. במידה ותרצו להתקשר איתו, מהיום יש רק כפתור אחד שתצטרכו ללחוץ עליו, אחרי גן 24/7, יגיע תמיד למקום הנכון בזמן הנכון. במידה וחוויתם תקלה ברכב, או ברצונכם לפתוח קריאת שירות, תוכלו להקיש על כפתור הזמן תור, ולהיכנס למסך קריאת שירות של מחלקת הרכב שלכם. ניתן לבחור על תאריך מסוים שרוצים להגיע בו, שעה מיועדת, וכמובן הכי חשוב, סיבת הפנייה שבגינה אתם רוצים להגיע למרכז השירות. ניתן גם להזין טקסט חופשי, ובסיום לוחצים על כפתור השלח. המידע נשלח בהצלחה אל נותן השירותים שלכם. קרלינק מאפשרת כמובן עוד הרבה מגוון של פעולות חכמות במסגרת הפן הניהולי, עליהם נלמד בהמשך. תודה ויום טוב.